אז יש לנו פירמידה SABC ישרה שכל מקצועותיה שווים, היות והכל שווה, הכל משצים, כל משצים, הגובה יורד למרכז המעגל החוסם, מרכז המעגל החוסם זה גם מרכז המעגל החסום, שזה גם מפגש התיכונים, אוקיי? הלאה, מה עוד נתון עכשיו? תן לי את הסיפור הנוסף. הנקודה N נמצאת על המקצוע AC. AC, כן, כן. והנקודה M נמצאת על המקצוע AD. AD או AB? AB. B, אוקיי, כן. כך שמה? והמשולש AMN הוא שווה לו. אהה, אז גם, אז אם ככה בעצם בטוח שזה מקביל. אוקיי, רגע, סבלנות. אז בעצם העבירו פה קו במקביל הקרקע, כי אם אומרים שהוא שווה צלעות, אז זה 60, וזה 60, וזה 60. בוא נקרא לזה X, ולזה X. זה יהיה X חלקי 2, זה יהיה X חלקי 2. אוקיי, מה עכשיו אומרים? המשולש והמישור SMN. המישור SMN, כן. מחלק את הפירמידה לשני גופים שווי נפח. אז המישור הזה, SMN, הבנתי, רגע בוא נכתוב את זה. הנפח של SA NM כפול 2 שווה בעצם לנפח של SABC. זה הנתון, סבבה, מה עוד הם רוצים? זהו, למצוא את הזווית בין המישור SMN למישור הבסיס. טוב, אז התחלנו לעבוד, בוא נתחיל לעבוד ככה. קודם כל, משולש SMN הוא כמובן שווה שוקיים, מהסיבה הפשוטה אני מסמן כרגע, הזווית פה בכנף היא 60 וגם פה היא 60, אז יש לנו יש לנו AN ששווה ל-AM, יש לנו 60 מעלות ששווה ל-60 מעלות, ויש לנו AS ששווה ל-AS. מה שמבטיח לנו שמשולש ASN חופף למשולש ASM, מה שמבטיח לנו ש-SN שווה ל-SM. יש עד לכאן? טוב. עכשיו, בוא נלך לסמן את הזווית. זה ישר החיתוך. כשנעלה אנך, היות והמשולש ושוקיים, נגיע ל-S. כשנעלה פה אנך, תלוי לאיזה כיוון אתה רוצה למשוך את זה, זה לא משנה אם זה יהיה לכאן או לכאן, לא אכפת לי. זה כמובן מקביל. אז אתה יכול להסתכל או על הזווית הזאת, או על הזווית הזאת, זה לא אכפת לי. בסדר? אתה איתי עד לכאן? טוב, אז בעצם זאת הזווית שאנחנו רוצים למצוא אותה. כשנתון לנו, כן, אם פה תסתכל, יש לך בעצם 90 מעלות אחד לפה ו-90 מעלות אחד לפה, ולכן זאת הזווית, כנ"ל בצד השני. טוב, בוא נסמן פה נקודות אסטרטגיות שאנחנו נצטרך אותן, בוא נקרא לזה P, בוא נקרא לזה M, בוא נקרא לנקודה הזאת Q. ולזווית הזאת בוא נקרא אלפא. בוא נוציא החוצה חתך פנימי, לאט לאט שים לב לחתך שאני מוציא כרגע, תהיה איתי לאט לאט, זה S, זה M, זה P, וזה Q, זאת הזווית שאני רוצה אותה, את זאת או את זאת, זה לא משנה, זה 90 מעלות, זה A,
זה R, זה חצי R, כי זה גם מפגש של תיכונים. זה שווה לשורש 3, זה A וזה חצי, אז זה שורש 3A חלקי 2. וזה שווה ל-A. יש עד לכאן? עד לכאן יש. עכשיו, קודם כל בוא נכתוב את מה שחשוב לכתוב. חשוב לכתוב את הדבר הבא, TAT. שליש פעמים X כפול X פעמים סינוס 60 חלקי 2 פעמים H פעמים 2 שווה שליש פעמים A כפול A פעמים סינוס 60 חלקי 2 פעמים H. האם אתה מסכים איתי? כן, בטח. אני חוזר על מה שכתבתי. שליש פעמים שטח הבסיס שהוא x כפול x סינוס 60 חלקי 2 כפול הגובה h כפול 2 לעומת הגדול יותר. בואו נטפל בזה עכשיו. שליש את שליש מעניין את התחת, סינוס 60, סינוס 60, 2 ו-2 מעניין את הסבתא, a ו-a מעניין את הסבתא. סך הכל קיבלתי ש-x בריבוע כפול 2 שווה ל-a בריבוע. אני צודק? נכון. כלומר, שורש 2 של X שווה ל-A. Good. עכשיו, בוא נראה. האורך הזה, אני הולך עכשיו לחלץ אותו, אז TAT קצת, עם הגיאומטריה קצת וקצת משפט סינוסים. אני יודע שאם זה x וזה x, האורך הזה שאני עובר עליו עכשיו הוא זה x, זה חצי x, אז זה שורש 3x חלקי 2, נכון? נכון. יופי, אני מסמן את זה פה עכשיו, שורש 3x חלקי 2, אוקיי? החלק הזה יהיה r פחות שורש 3x חלקי 2, נכון? וזה h, וזאת בוא נקרא לה אלפא. בסדר? כן, בטח. טוב, אז אני עכשיו כותב לאט לאט a חלקי סינוס 60 שווה לשני r, a חלקי שורש 3 חלקי 2 שווה לשני r, r שווה ל-a חלקי שורש 3. אמת? אמת. זה חצי R, למה חצי R יהיה שווה? חצי R יהיה שווה ל-A חלקי 2 שורש 3. פיתגורס ייתן לך את H, בוא נכתוב את זה. H בריבוע ועוד חצי R בריבוע, אני מדבר פה על המשולש הזה עכשיו, H בריבוע ועוד חצי R בריבוע שווה ל-3A בריבוע חלקי 4. אז h בריבוע ועוד a בריבוע חלקי 4 כפול 3 שווה ל-3a בריבוע חלקי 4, h בריבוע שווה 3 רבעי פחות 1 חלקי 12 שיוצא 2 שליש a בריבוע, כלומר h שווה שורש 2 שלישים של a. יש? יש. יופי. בוא נוציא עכשיו החוצה את המשולש המשפיע. אופ. אני רוצה את המשולש הזה להוציא החוצה עכשיו. זאת האלפא, נכון? כן. זה שורש שני שליש A. זה S.
זה M, זה Q, וזה R פחות שורש 3 חלקי 2X, נכון? נכון. יופי. למה שווה טנגנס של אלפא? שווה לשורש של 2 שליש A חלקי R פחות. ה-R שלי זה A חלקי שורש 3, נכון? פחות שורש 3 חלקי 2 x. מה זה x? x זה a חלקי שורש 2, נכון? בדיוק. אז פחות a חלקי שורש 2 יוצא סך הכל שורש 2 שליש חלקי 1 חלקי שורש 3 פחות שורש 3 חלקי 2 שורש 2. תג אלפא שווה שורש של 2 שליש עכשיו למטה, בואו נעשה מכנה משותף של 3, 2 שורש 2, נכון? נכון. אז יהיה לי כאן 2 שורש 2 פחות 3. יש לי פה שורש 2 חלקי שורש 3, חלקי שתיים שורש 2 פחות 3 חלקי שורש 3 שורש 2 2. כן, מן הסתם המספרים הם לא יפים, כן? לא לעשות. סך הכל אני מקבל שורש 2 שורש 2 2 2 שורש 2 פחות 3 שווה 4 חלקי 2 שורש 2 פחות 3. בואו נעשה את זה יותר יפה, 2 שורש 2 ועוד 3, 2 שורש 2 ועוד 3, יוצא 4, 2 שורש 2 ועוד 3, חלקי, כמה יוצא לנו פה? 4 כפול 2 פחות 9, מינוס 1, נכון? נכון. רק שנייה. כן, זה בהחלט יכול להיות שהזווית שלי היא מן הסתם זווית כהה, אני הרי לא ידעתי בדיוק איפה למקם את זה, כן, אז אל תיבהל. מן הסתם אני יכול לתת את הזווית החדה, אז אלפא שווה לארק טנגנס של 8 שורש 2 ועוד 12. יש? בוא נעשה את זה שנייה שיפט טנגנס של 8 שורש 2 ועוד 12 87.54 מעלות. כמובן שאין לי מחשבון ואני משאיר את זה ככה. יש? יש. זה התרגיל. שאלות? מהצד של הטרפז, אז? מהצד של מה? של הטרפז, הפעם עשינו שם משולשים. אם היינו נגיד עושים זווית בין המשולש SNN לטרפז NNBC, יכלנו ל... או שזה היה יותר מסורבן? זו אותה זווית. כן, לא, ברור. אני לא ידעתי, תסתכל פה, אני לא ידעתי מאיפה, מי חדה מכהה. אין לי מושג הרי איפה ה-MN עבר. אתה מבין? מסתבר דרך אגב שזה עובר מאוד מאוד קרוב ל-M. כי הזווית היא כמעט 90 מעלות, אתה רואה את זה? כן, נכון. הזווית היא כמעט 90 מעלות. הגיוני דרך אגב, אם אני מנסה לחשוב על משהו הגיוני, הגיוני שזה מהצד הזה, כלומר הגיוני שזה מפה. בסדר? כן, בטח.
זה יוצא הגיוני, כי תחשוב, החלק התחתון הזה הוא יותר בשרני מהחלק העליון. אבל בסדר, זה החישוב המתמטי, זה מה שהוא נתן לנו. מה שחשוב זה להוציא את החתך הזה שמכיל את כל המידע, וממנו לחלץ את הזווית.